אני מזהירה מראש, יהיה לכם קשה להוריד את העיניים מהתוצאה הסופית. הציפורניים חזרו לאחר 3 שבועות, והן עדיין נראות מדהים, תודות לג'ל בנייה של מולנור וטכניקת בנייה נכונה. אז בואו נתחיל. אז אנחנו נקצר את הציפורניים, ונוריד את הג'ל הישן עם ראש קונוס מעונגל. לאחר מכן אנחנו נעבור למניקור. היום אני החלטתי להשתמש בטלק, כי מאוד מאוד חם, מזיעים, יש לחות, לכן הטלק יעזור לי לעשות את המניקור הרבה יותר מהר והרבה יותר חלק. לאחר שהרמתי את הקוטיקולה עם ראש להבה כחול, אני גוזרת את הקוטיקולה עם מספריים, ועוברת לשכבת ההחדרה. אני עושה את שכבת ההחדרה עם הרב של מולנור, והמברשת הפרימיום אובל. את הסט היום נעשה עם הבילדר של מולנור דניוד, ונעבוד עם השקדי רינה. ולפי הנראות של הקופסה, אתם בטח יכולים לראות שהטיפסים האלה נמצאים אצלי בשימוש תדיר. אני מורחת את הג'ל עם האובל פרו בחצי מהטיפס, מייבשת במנורה קטנה, ממלאה לאחר מכן את האורך הרצוי ומייבשת ייבוש מלא. לאחר שהורדנו את הטיפסים, ניתן לראות שהצורה שלנו כבר כמעט קיימת. אני עושה שיוף קצר מאוד בצדדים, ועוברת עם הראש מחט ליד הקוטיקולה, למרות שאתם יכולים לראות שההחתמה באמת מאוד מאוד נקייה. אני תמיד עוברת עם הראש מחט, בשביל להוריד כל מה שיכול להפריע, אפילו אם זאת מיקרו-נזילה. לאחר מכן אנחנו עוברים לדוגמה שלנו, ואתם כבר יכולות לראות שאני עובדת עם הפרימיום אדג' והסנואו ווייט של מולנור, ומציירת פרנץ'. לאחר מכן אני מערבבת את הטופ החלבי של מולנור עם קצת נצנצים. כמו שאמרתי לכם שניתן ליצור ג'לים מיוחדים לבד, גם עם הטופ אפשר לשחק ולשים שם נצנצים וצבעים ומה לא, ובשביל לקבל טופים מיוחדים. ועכשיו, אחרי הטופ, אני מדקקת את הקצה החופשי, עושה את השיוף הסופי, בשביל שהצורה שלנו תהיה סופר ישרה, ושולחת עוד לקוחה מרוצה הביתה.